טוב, עכשיו כשאני מוכנה לימי האופנה, הבריידל שואו שיש כאן באנגר, בנמל, אנחנו מאוד שמחים להציג בפניכם את האירוע המאוד יוקרתי ואופנתי הזה, שמציג את כל גווני החתונה, אם זה איפור, אם זה שמלות קלה, ואפילו לא שכחנו בשבילכם גם האלכוהול. אז בואו נראה מה הולך כאן. זה מרמז לנו משהו על הבאות, שדווקא אותך בחרו להיות הזמרת של תערוכת החתונות? תראי, מה שמרמז על הבאות זה שכתבתי את השיר הזה יחד עם דן טורן, שיש קריצה מלאה על כל הבנות האלה שרוצות לשבת בחתונה וגם הן רוצות. ולגמרי מקנות, נכון. ולגמרי מקנות, קינה טובה, עם קטע טוב. לא תמיד, אבל... תמיד נראה לי נורא מצחיק העניין הזה שנשים רוצות להתחתן, כאילו, לשם החתונה. על זה השיר, לא לשם מה לעשות חיי משפחה, חתונה, סמלה, איזה זר וזה, וזורקים את הזר וכל הטירוף הזה. כל הפנטזיה. כן. אם וכאשר תהיה החתונה הבאה שלך, באיזה סמלה את מדמיינת אותך? משהו סולידי או ככה קצפתי גדול? נראה לי סוג של גלביה כזאת. מצחקת איתה. את רצינית? מאוד, אם אפשר יחפה, 50 משגג. וואלה. כן, מה? צריך את כל הפרופרופרו, אני פרופרופרו בחיים, ראית אותי על הבמה. מה את מאחלת פה לכל הבנות בעצם שדעת שמתרגשות? לקחת את זה קשה או נראה לי המסר שלך הוא קצת יותר לייט? לקחת את זה בקלות, לא להתרגש יותר מדי, לזכור את כל מה שהיה, ובעיקר להיות מאושרת ומאושר ומאושרים ביחד אחרי, שזה הכי חשוב. מה, את אוהבת לדגמן? כן, אפילו זה נראה טוב מאוד. איך יש לך ככה אומץ? לא אין להרבה בנות אומץ ככה ללכת כמו שאת הולכת על הבמה. כמו שאני הולכת, זה הכי טוב בעולם. בעולם, אז תראי לנו איך את הולכת. אמיר אליהו שעשה לי שיער מדהים, ומהבוקר עברתי טיפול קוסמטי אצלו במספרה, ואחרי זה שיער ואיפור, ואני מאוד ממליצה לקלות כי זה היסטרי. יבוא הגבר שאני מחכה דווקא לו, ואני שוב מקנה בחתונה, ואני שוב מקנה בחתונה. עשינו איפור לקלות, עשינו טאצ'אפ כזה, לתת להם ככה קצת יותר מהחוויה, לטעום כזה קצת מהחוויה של מה זה להתאפר אצלנו. ראיתי פה מקודם תור ארוך של בנות שרצו להתאפר. כן, הן נורא אוהבות את זה, אני שמתי לב לזה בכל מקום שאני הולכת, פשוט נורא אוהבות להתאפר, נורא אוהבות להתפנק. בוא תספר לי מה אתם עושים פה היום, כי אני רואה שאתם חברת המשקאות היחידה שנמצאת פה היום באירוע הזה. נכון, ואן גוך, כמו שכולם יודעים, זה המשקיע המועדף בחתונות היום בארץ, ולכן באנו לקראת המתחתנים והגענו אליהם, בשביל לעזור להם לקנות כמה שיותר ואן גוך לקראת החתונה הקרבה ובאה שלהם. אוקיי, ואיזה מוצרים אתה יכול לספר לנו עליהם? יש לנו היום את מבחר הטעמים, אנחנו מציגים פה את הדאבל אספרסו, את האסאי, את הקרמל, את המלון, את המוחיטו, את הרימונים ואת הקוקוס החדש, כולם מוצגים פה, שכמובן אנחנו שמים דגש על הוודקה הלבנה שלנו, הקלאסית, שנכנסת לכל האירועים, וכוודקה הנמכרת ביותר בחתונות בארץ. כבר מתחיל לעורר בך תחושות לקראת החתונה הקרבה? חתונה קרבה, זה עושה חשק, אין ספק. רק עושה חשק זה? כי לפי הבנות שאני דיברתי איתן פה, הן כבר לחוצות להתחתן. אם אמא שלי הייתה פה מצד שמאל, אז כן, הייתי לחוצה, אבל לא. אני מחכה לחתן, אני רוצה יעלום פה, אני רוצה שהוא יהיה גבר חתן. גברים, תשמעו, יש פה דרישות, תעקבו אחריהם. כזה ככה, מה, אני אבוא לו... וגם מה עם הבן זוג האחרון שהיה? פרודים. פרודים? לגמרי. וואו, חבר'ה, ליטל פנויה, אני לא מאמינה שזה יישאר ככה הרבה זמן. אני מה זה מקווה שלא. אני רוצה להתחתן, תשמעו, גם כל האווירה של החתונות האלה, I want a בת. מהר צריך לעשות לילדה הזאת ילד, שישארו הגנים טריים, נכון? Of course. אנחנו נמצאים פה עם אליה, שהיא בעצם יד ימינה של דקלה, נכון? ספרי לנו עליה רגע, כי תכף אני אסביר לכם למה אני מספרת לכם עליה. ילדה מדהימה, מדהימה, מדהימה. כל מי שרואה אותה נשבע בקסמיה. היא בעצם מה עוזרת לך לעשות פה, כי כשהיא הסבירה לי על כל את יודעת, מה שאת עושה פה, היא הסבירה לי בצורה כזאת בוגרת, והיא בעצם רק בת 16. היא מדהימה, היא מדהימה. היא פעם אחת אומרים לה משהו, היא פשוט יודעת את זה. לא, היא מדהימה.